עכשיו נרחיב טיפה בנושאים שבהם נגענו גם עם השר אורי אריאל. צחי כהן, שלום לך. צהריים טובים. ועדת חוץ וביטחון, מופיע שם היום הרמטכ"ל אייזנקוט. נכון, הוא לא מדבר בפתח ישיבת הממשלה, בפוטו שאנחנו מכירים. בפתח ישיבת הוועדה. בפתח ישיבת הוועדה, הוא מדבר אבל בפנים עם חברי הכנסת על מגוון נושאים, גם על נסיעה ביהודה ושומרון וגם באזור. הדבר הראשון שהוא מתייחס אליו זה הנושא של רוסיה וסוריה, המעורבות הרוסית בסוריה, שאנחנו מקבלים את הידיעות על כך שרוסיה משיגה חלק מהכוחות לפחות מסוריה. אומר הרמטכ"ל, אנחנו הופתענו מהעניין הזה. דרך אגב, הוא אומר, לא רק אנחנו הופתענו מהעניין הזה, גם האמריקנים, כולם הופתעו מהעניין. כאשר הם נכנסו להיות מעורבים בסוריה, אז היה לנו איזה שהם מערכות וידיעות, וזה ככה טפטף, ואנחנו ידענו שזה הולך לקראת זה. הפעם העזיבה שלהם הפתיעה אותנו כאמור, אבל לא רק אותנו, גם את המעורבים האחרים. מתייחס גם לנסיעה ביהודה ושומרון. אחד מהדברים זה הפרסום אתמול של בר קרביד מהארץ, על כך ש תהיה איזושהי השגה חלקית של כוחות או הורדת מינון המסע הפעולות. המסע ומתן שהתנהל בין ישראל לבין הפלסטינים על העברת הסמכויות בכמה ערים בגדה לידי הפלסטינים. אז גם הפרסום זה לא היה בדיוק כך. כלומר, דיברו על איזשהו מנגנון שיורידו את מינון הפעילויות בתוך שטחי בשתי ערים. או אפשר לקרוא לזה יריחו ורמה לתחילה. שצהל לא ייכנס למקומות האלה לבצע פעילות ביטחונית, שישאיר את הדברים הללו. מה הרעיון שעומד מאחורי זה? השר לא אומר, אנחנו בכלל לא ידענו מזה. אנחנו גם אז הרמטכ"ל היום בוועדה מקטין את הסיפור הזה ואומר, תראו, הסיפור הזה הוא לא סיפור דרמטי. קודם כל, זה לא איזשהו משהו שמתנהל בדרג המדיני, זה איזשהו תיאום טקטי שקורה בדרג השטח. הוא אומר, אני עצמי הייתי, אומר אייזנקוט על עצמו, הייתי מפקד ביהודה ושומרון. אני עשיתי את זה כבר לפני כמה וכמה שנים, עשיתי את זה מול המקבילים הפלסטינים שלי. אז זה לא איזשהו משהו שקשור לתהליך המדיני, זה שוב משהו טקטי מאוד ברמה נקודתית שכרגע גם לא מבשיל. אומר, אל תשליחו מזה לגבי מסע ומתן או לגבי דברים גדולים יותר. כן, והשאלה האחרונה שנוגעת לחוץ וביטחון, אייזנקוט היה צריך להיות כבר בשבוע שעבר בוועדת חוץ וביטחון, וצחי הנגבי, יושב ראש הוועדה, החליט לבטל את הדיון הזה בגלל שהוא חשש מהדלפות. אז מה השתנה? אני לא יודע להגיד לך מודות. הדלפות אני מנה שיש. הדלפות, טוב. לא ישבת שם. אז בואו ניתן את כל הדברים. קודם כל זה מעניין, כי הדלפות יש. אנחנו יצאנו לדבר עם חקים, וחקים נתנו לנו חלק מהמידע. אבל חוץ מזה, גם דובר הוועדה, ממש עכשיו, לפני 3-4 דקות, מוציא גם הודעה מסודרת. תדרוך, מסודר. עם הדברים, דבר שלא נעשה, נראה לי, מאז ימי אביגדור ליברמן, כיושב ראש הוועדה. כן, שזה דרך להוציא את הדברים החשובים שכן אפשר לתקשר אותם החוצה ולהשאיר מופנים. אני לא יודע אם הוא יכול לסמוך על זה, כי שוב, אנחנו קיבלנו את המידע עוד לפני ההודעה המסודרת. וגם, אל תקלקל לעצמך. כן, אבל גם יצא לדבר עם חברים בוועדת חוץ וביטחון, וגם עם אנשים בצבא אומרים, מה שקורה הרבה פעמים, שבמליאת ועדת חוץ וביטחון לא אומרים הרבה. בגלל החשש הזה מהדלפות, מדברים רק ועדות משנה. עוד משפט אחד, אם כבר נכנסנו לככה לדברים של הדלפות וועדות סודיות, אז זה שלא מדליפים ועדות משנה, הרבה פעמים יש לנו את האגדה הזאת שלא מדליפים ועדות משנה, כי זה משהו מאוד מאוד סודי. אומרים לי, חברי כנסת, לא, פשוט אנשים מפחדים. מליאת ועדת חוץ וביטחון זה 30 איש. אם אתה תדליף, אז מי ידע מי ידליף? זה 1 מ-30. ועדת משנה, 3-4 אנשים, יותר קל לעקוב אחריך. כן, או שלא, לפעמים גם זה לא. טוב, נצרף. הנה, ישר מדבר על הדברים שחשובים לו. חבר הכנסת מנחם אליעזר מוזס, יושב ראש סיעת יהדות התורה, שלום לך, ירון אברהם, שלום גם לך. שלום, אורית. מה, פתרו את עניין הזקנים סוף סוף? כן, הוא נצמד לדברי שר הביטחון שהוא ענה לי לפני 2.5 באותה ועדה, שעל רקע דתי ומסורת לא יהיה שום בעיה. מי שרוצה לא לגדל את זקנו... אז זה לא הייתה בכלל מחלוקת. כן, היה מחלוקת. כי היה סיפור באחד הבסיסים ש66 חיילים גדלי זקנים נקראו למפקד. הוא אמר להם, אין בין דת ובין זקן בשום דבר. הוא קבע מה... הוא נתן רשות רק ל10 חיילים, חרדים אמיתיים שהם יגדלו. השאר, אז הוא התחיל לפקפק. אנחנו אומרים שעצם הדבר שהשלישות קובעת, ולא רב צבאי, זה עוול שבדבר. עד היום הרבנות הצבאית קבע. יש כאן משהו, דבר חדש. זה לא יעלה על הדעת, כמו שאם רופא משחרר חייל, יבוא אחר כך... את הדבר הזה שאתה אומר, דווקא לא מסכימים. גם אנשים ועדת חוץ וביטחון וגם הרב כאן אומר, לא הרבנים יקבעו, אומרים המפקדים יקבעו, אבל יהיה מנגנון אולי של איזשהו משהו. אבל בסוף, המפקד ייתן את הפטור, ולא הרבנים. זה משהו שהתעקשו עליו. לא, בסוף. או מה שניהם יחד תיתנו את חוות דעתם. טוב, תשמע, רואים הרי מי חרדי, מי לא, מי דתי, מי באמת הזקן מאוד חשוב לו. יודעים גם מי רפורמי ומי לא רפורמי ומי... זה בוודאי, זה ברור לי. מי בא לטבול לפי הלכה ומי בא לא לפי הלכה. זה גם רואים בכל הארצות, בארצות הברית, באירופה, אין לרפורמים אפילו מקווה אחד.
כן. אפילו מקווה אחד יש שם, אז אני לא יודע. אולי ככה הם יוכלו להתקרב יותר ליד את האורתודוקסים. כן, אבל זה מביא אותנו לספינים הפוליטיים, הסיפור הזה. כן, תראי, אם זה לא היה קורה בעבר עם שאול מופז ונתניהו, הייתי מכנה את מה שקרה אתמול, פרק של פולישוק בשלושה מוקדים, הטוויטר, מסדרונות הכנסת ורחוב בלפור בירושלים. זה בערך מה שאנחנו ככתבים פוליטיים, הבדיקות שעשינו התברר. אבל בואו ניתן את סיפור המעשה. בשעה 10:30. כן, בשעה 10:30 בטוויטר, אריה דרעי, יושב ראש ש"ס, מעלה... 10:30 בלילה. מעלה ציוץ, והוא אומר, אני מקווה מאוד שהשמועות שאני שומע על תחילתו של מסע ומתן בין הליכוד לבין המחנה הציוני נכונות, הלוואי ונקום מחר לממשלת אחדות רחבה לטובת עם ישראל. אז עוד לפני שהספקנו להתעורר בבוקר, אני מבינה שם... הטוויטר והכתבים הפוליטיים היו על גלגלים. בדיוק. אז בואי אני אגיד לך מה קרה פה בעצם. מיד כשאריה דרעי מעלה את הציוץ הזה, אז אנשים במחנה הציוני אומרים, כנראה שאריה דרעי יודע משהו שאנחנו לא, או שביבי מנהל מסע ומתן עם נתניהו. זה בערך מה שנאמר, וניסינו לבדוק, כי בסוף, את יודעת, נכוונו עם עניין מופז ונתניהו, שנרדמנו בשמירה, אז ניסינו באמת לבדוק. הסיפור המעשה הוא כזה, יריב לוין נקרא לשיחה דחופה בבית ראש הממשלה, והתקזז עם לא אחר מאשר יצחק הרצוג, יושב ראש האופוזיציה, המחנה הציוני, זה ליבה את השמועות מהבדיקות שאני עושה הרצוג מדובר. הרצוג לא נקרא באותה שעה, גם הוא לא נקרא, הוא היה בעניין אישי שלא קשור בכלל למסע ומתן הקואליציוני, עניין אישי שנוגע לצנעת הפרט, לא נפרט בעניין הזה. אבל אנשים במשכן, דוברים, יועצים, גם חברי כנסת מתחילים לדבר על זה שהרצוג באמת נמצא עם נתניהו עכשיו, והוא סוגר איתו הצטרפות לממשלת אחדות. כאילו לא עברה שנה מאז הספין האחרון, זה כמובן לא קרה. מה שקרה, וזה מתקשר לאורח שיושב כאן לידינו, זה ניסיון ללחוץ על החרדים, להבין שהם לא יכולים עוד ועוד לדרוש בעניין הרפורמים, אלא שיתחילו המסר הוא... אז במקום להגיד להם את זה ישירות, המסר הוא כזה, המסר הוא כזה, תירגעו, כי אם לא יש לנו חלופה. ודרך אגב זה מתקשר, אני חייב להגיד, מתקשר לעניין של דרעי, כי בסוף, קשה לי לקנות את זה, אריה דרעי אפשר להגיד עליו הרבה דברים. זה בדיוק העניין, שדרעי פוצץ את הספין עוד לפני שהוא התחיל. וזה העניין, דרעי, כשהוא רוצה לעשות, לסגור דברים, פוליטיקאי, שוב, נגיד עליו מה שרוצים, פוליטיקה הוא יודע לעשות. והוא יודע שפוליטיקה, כשרוצים באמת לסגור דברים, עושים את זה בשקט. לא מתחילים לזרוק איזה שהם ציטוטים בטוויטר, אם נחזור לכנסת ההיא ולמופז ולדברים, אתם זוכרים, היו שני ייחודים ככה, הם מפתיעים. היית הייחוד ההוא של מופז, שאיך הוא נסגר? בשקט, עד שהדבר לא היה חתום, נעול, אף אחד לא שמע, והיה את הסיפור ההוא של אבי דואן ועוד שישה ח"כים שמיסו ופוצצו את זה לפני הזמן. דרעי יודע כשאתה רוצה לסגור משהו, אתה סוגר את זה בשקט, לא בטוויטר. עצם זה שהוא העלה את זה בטוויטר, הרבה יותר ספין מאשר מציאות. כן. בהחלט, אני מסכים איתך, קום מילה. אתה מסכים שזה ספין? לא, עכשיו אתה יודע מה השאלה. אתם לא מתרגשים. לא קראת את זה בטוויטר, אבל אני מניח. לא קראתי וזה לא יהיה. לא, חבר הכנסת מוזס, יותר מזה. יש שיגידו שהספין של אריה דרעי נועד בשביל למנוע לחץ בעניין המקוואות, בעניין הכותל. הוא מנסה לתת את הסולם, לרדת מהעץ. בהחלט, בהחלט. נכון, זו סברה נכונה, ואני חושב שזה אמיתי. אני גם לא מציע לאף אחד שיבדוק את הנחישות שלנו בנושא החוק הזה שמחר בא. הנחישות שלכם היא לא עד כדי כך עיקשת. היא מאוד, אנחנו מאוד נחושים בזה. אז תן לי אותה במשפט של אם ואז. כלומר, מה, אמר פה ישראל אייכלר לפני שבועיים, נדמה לי, הוא אמר שאם עד פסח נתניהו לא חוזר בו מכל ההסכמות באשר לכותל ובאשר למקוואות וכל הדברים האלה, אז אנחנו נלך למועצת חכמי התורה. בסדר, נו. מה? יש לכם הרבה מה להפסיד. מועצת גדולי התורה תתכנס עוד לפני פסח. עוד לפני פסח. עד אז כבר יהיה אחרי חוק המקוואות. חוק המקוואות זה בעצם אצלנו המבחן. מתי הוא יעבור? הסנונית שבה... מצוין. עבר בוועדת שרים לענייני חקיקה. מתי הוא עובר בכנסת, קריאה שנייה או שלישית? זה קודם שזה יבוא בקריאה הראשונה מחר. ברגע שזה עובר בטרומי, ואז יישבו וינסחו בדיוק. אבל אתם הסכמתם שיעבירו את זה בטרומית, ואז הולכים לוועדה. ועדה זה בית קברות לחוקים. לא אצלנו. לא אצלנו. אצלנו, כבר הוכחנו שזה אצלנו, זה לא בית קברות לחוקים. אז תן לי איזה לוח זמנים שנדע שאתה רציני. על חוק הגיוס אמרו אותו הדבר. אבל אתה יודע מה? זה מעניין מה שאתה אומר. כי אתה ישבת כאן באולפן, והבאת לנו, הראת לנו מסמך של כמה? 14-17 דשות שקיבלתם במסע ומתן הקואליציוני, שקיבלתם אחת אחרי השנייה. למה לא הכנסתם את חוק המקוואות? למה לא הכנסתם את עניין הרפורמים? חוק המקוואות הגיע רק עכשיו הפסק של הבג"ץ. נכון, למה לא הכנסתם שום למה לא הכנסתם שום שינוי לטובת הרפורמים? לא היינו צריכים שום דבר. אצלנו יש נקודה אחת. אי שינוי בסטטוס קוו. אז בעניין הזה אי שינוי, אז הרחבה לרפורמים, אגב, כבר יש, היא פעילה. אבל שהממשלה תממן את זה, והממשלה תדאג לזה ותקים מועצה לזה,
כל הדברים האלה זה שינוי ממש מהותי בכל הדבר. אתם מוכנים ככה שתהיה מועצה שתדאג למקומות הקדושים, למוסלמים ולנוצרים ולצ'רקסים ולכל... אצלנו יש הרבנות הראשית. ויהודים שיהודים רפורמים, זה אתם לא מוכנים. זה הרבנות הראשית, אנחנו לא מוכנים לתת עם זייפי יהדות. הדבר פשוט ביותר. יעלה על הדעת שרופא מתחזה, יבוא לתל השומר, מתקן של... יש דף מסרים ליהדות התורה עם הרופא המתחזה, זה... כן, לא, לא, זה דף המסרים שלנו. יבוא יבקש, אני רוצה כאן את הפציינטים שלי לרפא במתקן ממשלתי. מה זה המתקן של המקווה? זה המועצה הדתית, זה הרבנות הראשית. זה לא רופא מזויף, הוא פשוט למד באוניברסיטה אחרת, בחו"ל. הוא לא, הוא רב מתחזה. מי שעושה בר מצווה לכלב ובת מצווה לכלבה... מי זה כלב וכלבה שעשו להם בר מצווה? עשו בר מצווה, כן, בחוץ לארץ, כן. לכלב וכלבה? לכלב וכלבה עשו בר מצווה. או שאתה גם מכנה אנשים בשמות האלה. לא. זה יום זכויות בעלי החיים, אז אנחנו לא נעלים את הכלבים. תשמעי, היום זה יום צער בעלי חיים. יש גם בעלי חיים עוד שתיים גם כן. לא, אבל יש גבול גם... לא יש גבול, באמת, אני שמעתי את זה שלשום רק בתקשורת, את הסיפור הזה. זה אולי בתקשורת החרדית היום. לא בחרדית, שמעתי בתקשורת את הסיפור הזה. רב רפורמי שעשה בר מצווה לכלב. אין דבר כזה. אני אומר לך, נו. אבל מה אנחנו צריכים יותר? את יודעת שיש לא בסוכנות היהודית. חשד כאן שאתה מכנה אדם שהוא רפורמי. לא, חל, זה לא אמרתי. לא, אוקיי. לא, הוא הלך על שתיים. תגיד, חבר הכנסת מוזס, איפה הייתם? הרי נחתמה העסקה הזאת בין מנדלבליט ובין הרבנים, וגם אריה דרעי היה שם, וגם נפתלי בנט היה שם. בשביל זה יש לנו את מועצת גדולי התורה. אבל זה כבר נחתם, כבר נתנו את הרחבה. אבל אנחנו הצבענו נגד. הצברנו נגד. אבל המתווה יצא לפועל. אתם, שאתם כל כך חרדים לזכויות המיעוט, כי אתם בינתיים מיעוט בקרב אזרחי מדינת ישראל. בינתיים, אמרתי, ביום מן הימים... 2050, אז לפי את... ברור. כל רואי השחורות, אז אנחנו... לא, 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 אנחנו רואים שחורות בשמחה. אבל אני אומרת, בינתיים אתם מיעוט ואתם דואגים ובצדק לזכויות המיעוט. למה אתם לא יכולים לכבד גם זכויות של מיעוט אחר שחושב אחרת מכם, שמפרש אחרת מכם? איפה הליברליות הגדולה שאתם רוצים שיתנהגו בה כלפיכם, גם כלפי אנשים אחרים? אני לא יכול לתת למי שמתחזה כרב, שהוא מחתן כומר, יחד עם כומר מחתן נשואי תערובת, ולהגיד... שהוא רב, ריבונו של עולם, יש הרי מסורת מה זה רב. יש לך פוליגרף למתחזים? מה, אני לא רואה איך שהוא מתנהל. אני לא רואה את ההצגה הזאת שאני רואה כאן. אגב, תוך כדי שאנחנו מדברים, סיפור הכלב, אני מקבל הכחשות של שלושה אנשים שונים, שאומרים שזו המצאה של התקשורת החרדית, אבל מילא. אני שמעתי את זה בתקשורת, אני לא לוקח, לא קיבלתי את שם רב. אבל זה ידוע של 500 נשואי תערובת כל חודש, ויש דוח בסוכנות היהודית שעדיין לא מפרסמים את זה. שרובם של הנשואים האלה זה כומר ורב. אתה יודע שיש כאלה שאומרים שדווקא היהודים החרדים הם אלה שעיוותו חלק מהמסורת היהודית כפי שהיא שמה? למה אנחנו, אני הולך כמו אבא שלי, אבא שלי כמו סבא שלי, אנחנו ממסורות ממעמד הר סיני. אנחנו מקברים לחג פסח, אני לא חושב שסבא שלך הבית שלו היה נראה כמו שלפעמים בתים נראים היום בפסח, אבל שוב, זו שאלה לגבי הגזמה או לא הגזמה בהלכה, לאן לוקחים לפעמים את ההלכה. בואו ניכנס לדיון הלכתי, ניכנס אבל לכן לדיון פוליטי. תראה טוב, תראה את התמונה הזאת, ראשי עומדת כמו ראשי נראית על היצנית הזאת, עם התפילין על הראש. ותראי בצד השני איך שאישה חרדית שופכת את מר ליבה. מה הם רוצים? תראה את הריקודים, תראה את ההשתוללות הזאת. מה הם באים בדיוק למקום הזה? המקום הזה ייחד את עם ישראל כל השנים. 2000 שנה זה ייחד את עם ישראל. כולם התגעגעו לזה, תראי איזה הצגה הזאת. לא התגעגעו למקום הזה, התגעגעו להר מעליו, אם אנחנו מדברים מבחינה דתית, ושם אתם לא... לא, התגעגעו, למה? ותחזן עיניים בשופך על ציון ברחמים. את רוצה לחזור לפוליטיקה, והפוליטיקה... כן, אני רוצה לחזור לפוליטיקה. ובפוליטיקה, אנחנו יודעים בסופו של דבר שלאנשי יהדות התורה, יש להם אנשים שקובעים, וזה מועצת גדולי התורה, שכינסו את חברי הכנסת של יהדות התורה לא מזמן, והגישו להם רשימה של דרישות ודברים, יעדים. רשימה של יעדים שבהם אתם צריכים לעמוד. אחד מזה העניין הזה, יש כאלה שבאים ואומרים, עצם העברה למשל חוק המקוואות, זה איזשהו סיכום. הרי בסופו של דבר מגיע משה גפני למועצת גדולי התורה, וצריך לבוא ולהגיד להם, תראו, אתם ביקשתם ממנו 7, 8, 9, 10 הישגים, אתם רוצים שנשאר בממשלה אם אנחנו עומדים בהישגים האלה? הנה אנחנו עמדנו. אחד מההישגים זה שהתחלנו לקדם את חוק המקוואות, אחד מהדברים שצריך. האם החוק הזה יעבור? זה פחות משנה, צריך לעמוד כעת ביעדים של המועצת. כרגע המועצת התכנס עוד לפני פסח, והם יקבלו מאיתנו דוח, מה קורה? נתנו לנו בשתי התחומים, לא רק בנושא המקוואות,
ברפורמים, גם בנושא הליבה. אתם תמליצו? גם בנושא מועצת החינוך החרדי. אני רוצה להבין מה תהיה ההמלצה של חברי הכנסת. אם לא מקדמים קריאה שנייה או שלישית את חוק המקוואות, תמליצו למועצת חכמי התורה, למרות ההישגים הגדולים שיש לכם בתחומים אחרים, לפרוש מהממשלה? אני אומר לך ברור שאם ייתנו הכרה ברפורמים, בוא נקרא את זה. שאלתי שאלה אחרת, לא הכרה. לא הכרה ברפורמים. לא, שאלתי שאלה מאוד מסוימת. אם חוק המקוואות לא עובר בקריאה שנייה או שלישית, עד פסח, עד יום העצמאות, עד אני לא יודעת מתי, האם אתם ממליצים למועצת לפרוש מהממשלה? בהחלט שכן. אבל מועצת הגדולי התורה, הם יגידו לנו מה התאריך. הם יגידו, מה התאריך? 2019. לא, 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 אל תדאג. אני מכיר טוב את השם. חבר הכנסת מנחם אליעזר מוזס, תודה רבה לך, צחי, תודה.